<טוב> <טוב> התחלנו לדבר קודם על אסטרטגיית יציאה מהפן הכלכלי. פרופסור אבי שמחון אומר לימודים, בטח לא במתכונת הרגילה, וגם לא משבוע הבא. ועוד אנחנו רוצים לשמוע ממנכ״ל משרד החינוך, שמואל אבואב. שלום לך, אדוני. שלום ובוקר טוב. אז אנחנו שומעים על איזשהו מתווה, אבל בוא תעשה לנו סדר, כי אנחנו כבר קרובים לחג שני, מימון, ואחר כך, עקרונית, הייתה אמורה להיות חזרה ללימודים. מה עומד להיות בשבוע הבא? לפני שלושה שבועות אה, החליטו לסגור את מערכת החינוך וביום ראשון מיד עברנו ללימוד מרחוק. באותה מידה עכשיו אנחנו עושים את כל ההכנות לעבור ממצב של חירום לשגרה הדרגתית. במה הדברים אמורים? אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהכללים שיינקטו יהיו שונים מהכללים שהיינו מורגלים אליהם בעבר. דהיינו, כיתת גן ילדים לא תכיל את המספר שהיינו רגילים, שלושים ומשהו ילדים. כיתת לימוד שהורגלנו להימצא בדלת אמות הכיתה, כשלושים ילדים, זה לא המספר שמשרד הבריאות יאשר בעתיד. ולכן אנחנו נערכים להפעיל, כאשר תינתן ההנחיה והחלטה תתקבל בממשלה, גני ילדים במתכונת שונה. חצי מהגן ילמד ביום ראשון, שלישי וחמישי. החצי השני בימי שני, רביעי ושישי. אותו דבר בבתי הספר, סדר עדיפות לילדים הצעירים כי רוצים לשחרר את ההורים מאחריות והשגחה לילדים הקטנים ולאפשר להם לצאת לעבודה. כל הילדים שלא ילמדו בבית הספר באותו יום באופן פיזי, הם ילמדו באופן מרוחק. יהיו שלוש יחידות לימוד בגן ילדים מתוכנן מראש, בבית ספר יסודי ארבע, חמש יחידות לימוד, ארבעה-חמישה שיעורים, כן. ובחטיבת ביניים שישה-שבעה שיעורים. איך זה יעשה? המורה יכוון את הילדים עם בדיקה של נוכחות. הילדים יכוונו או על ידי המורה בשיעור שום האוויר, או על ידי שיעור מוקלט שהקלטנו היקף גדול, או לאתרים כן. לחומרי למידה מקוונים, ויצאנו גם במבצע רחב היקף לכל גננת, לכל מורה או, שרוצה אוקיי. להקים כיתה וירטואלית. אז, זה יאפשר מצד אחד... אז בכל זאת, פרופסור אבואב, אין, <coughs> אין לנו זמן <coughs> להיכנס לכל הדברים, אבל הדברים עקרונית ברורים. אבל בכל זאת נוצרו פערים מאוד משמעותיים, ילדים ישבו בבית שבועות, וגם התרחיש הזה של עמידה מרחוק משולבת עם הגעה הוא כמעט אוטופי, אז יש מי שטוען, אה, צריך לבטל את החופש הגדול. מה עמדת משרד החינוך? החופש הגדול גם הוא לא יישאר במתכונת שהורגלנו בעבר. הוא יקוצר, ויקוצר באופן משמעותי. קשה כרגע לסכם מה אורכו של החופש הגדול, כי איש עדיין לא יודע מתי חוזרים לשגרת הלימודים. אבל ההנחה הנקוטה על ידינו היום, שכבר היום החופש הגדול יתקצר. תהיה השלמה של הפערים הלימודיים, ובחלק האחרון יהיה מרכיב של קייטנה, מרכיב של ההפגה, מרכיב של שעות פנאי. לגבי י"א-י"ב, שממילא בסוף יולי רק אז מסיימים את בחינות הבגרות, זה לא רלוונטי להחזיר אותם לסדר yeah. יום לימודי בחודש אוגוסט, כי ה... עיקר, אבל, אבל, אבל אדוני, הלימודים כבר ה... מאחוריהם. ממה שאנחנו מבינים, יש איזושהי כן מתכונת שאתם בונים, אבל המורים מתנגדים. אני אינני יודע על סמך מה את אומרת הדברים. על כל מיני הודעות של ארגון המורים, ש... הסתדרות המורים וכולי. בעיקר כפי הסתדרות שאת המורים. מכירה, כפי שאת מכירה, משא ומתן עוד לא יצא לדרך. ההסכם שנחתם, הוא סגר את הפרק של חופשת... פסח עד התשע עשר לאפריל. ומטבע הדברים של משאים מתנים, יש להם <coughs> את הקצב שלהם והם זוכלים על גחונם, וזה פרי שבשל לאט, אבל הוא בסוף מגיע לכדי הסכמה. את שואלת את הערכתי, הלא מאוששת והלא ודאית במאה אחוז ערבות הוודאית, אבל המורים ייאוטו להבין היטב שצריך להשלים ימים ותהיה השלמה של למידה. וכפי שאמרתי, יבינו שצריך ליצור גם מרכיב של קיץ ומרכיב של קייטנה, ולכן זה יהיה החלק השני. ואני מעריך שהמסגרות הללו ישלימו במאוד מאוד את היקף החופש הגדול, והזמן הפנוי שיוותר יהיה מאוד מאוד מצומצם. אוקיי, שמואל אבואב, מנכ״ל משרד החינוך, כמו שאמרת, המסר מתן רק התחיל עכשיו, תודה לך על הדברים האלה.